מאז שנות ה-90 של המאה ה-20 הגיעו לישראל כמיליון מהגרים ומהגרות מברית המועצות לשעבר, והם נוספו לאוכלוסייה הקיימת שמנתה באותה העת כ7.5 מיליון תושבים בסך הכל. כלומר, הגיעה מסה קריטית של אנשים והשפיעה על אופי החברה כולה בישראל. אבל בפרק הזה לא נדון ישירות בחברה הישראלית המשתנה בעקבות הגירות מסיביות, אלא נתרכז בחוויות של היות אישה יהודייה מהגרת. חשוב להדגיש שחוויות של הגירה הן לא דבר אחיד. מחקרים מוכיחים שההיבט המגדרי מזמן חוויות שונות לגברים ולנשים, וזאת כמובן לצד החוויות המשותפות שהם חולקים. ישנם אתגרים שהם ייחודיים לנשים מהגרות. למשל, נוכחות גדולה במיוחד של נשים דוברות רוסית שהחלו לחיות במרחב הישראלי, עוררה תשומת לב רבה וגררה תגובות מצד האוכלוסייה הוותיקה. את המהגרות דוברות הרוסית בישראל מלווה שורה ארוכה של סטריאוטיפים חברתיים, סטריאוטיפים שהם מוטים ודכאניים. יצירות האומנות שאנחנו עומדים לראות עוסקות בנושאים שמרכיבים את תמונת החיים והחוויות של האומניות המהגרות הללו, בהם סטריאוטיפיזציה סקסיסטית, סחר בנשים, קשיי פרנסה, שאלת הזהות היהודית, המיקום התרבותי-לאומי המשולב וההיברידי שלהן, ועוד. משהו נוסף שחשוב לציין הוא שהמהגרות האלה סופגות יחס מכליל מצד האוכלוסייה הוותיקה, אף על פי שהן לא מרכיבות קבוצה הומוגנית. יש נשים שהגיעו מרוסיה ויש שהגיעו מארצות כמו לטביה, בלרוס, מולדובה. אחרות הגיעו מארצות שונות בקווקז, למשל אוזבקיסטן, אזרבייג'אן או קזחסטן. וגם ההיבט הזה, כמובן, משפיע על הזהות המורכבת שלהם, וכמו שנראה במהלך הפרק, הוא יבוא לידי ביטוי בעבודות האומנות שהן מייצרות. אחת הבעיות החריפות שאיתה מתמודדים מהגרים ומהגרות רבים מברית המועצות לשעבר בישראל היא שאלת היהדות שלהם. היבט מגדרי לשאלה מיהו יהודי וליתר דיוק מיהי יהודייה מביאה האומנית יסנה גולדשמיט. בעבודת הוידאו שנקראת אסני גויה נחשפים הצופים לסיפור חייה. גולדשמיט, שנולדה בשנת 1985 בלנינגרד, רוסיה, ובהמשך עברה עם משפחתה למולדובה, היא בת לאב יהודי ולאם לא יהודייה. לכן, היא לא נחשבת יהודייה על פי ההלכה היהודית, אבל היא כן הייתה זכאית לעלות ארצה מתוקף חוק השבות. לישראל היא הגיעה לראשונה כתלמידת תיכון במסגרת טיול של פרויקט תגלית. מטרת הפרויקט הזה היא לחזק את הקשר של צעירים יהודים ברחבי העולם לזהותם היהודית ולמדינת ישראל. כשהייתה בת 19 היא הגיעה שוב, והפעם עשתה עלייה במסגרת פרויקט עליית סלע. סלע זה ראשי תיבות של סטודנטים לפני הורים. ביצירה של גולדשמיט משולבים קטעי וידאו ישנים של בני משפחתה, של החיים שהיו לה במולדובה, משולבים בה גם קטעי סרטים מימי בית הספר היהודי שבו למדה, ותיעוד של אירועים שהתקיימו בחיי הקהילה היהודית שלה בקישינב, למשל בניית סוכה בחג הסוכות או נטיית עצים בחג הט"ו בשבט. בהמשך הוידאו שהיא יצרה, גולדשמיט מתארת את הטיסה, את הדרך לישראל, את הפרידה הקשה מעולמה הישן והמוכר, וגם את השמחה על החיים החדשים שעומדים להיות לה. וישנו רגע בולט וחשוב ביצירה. הרגע שבו היא מתארת איך בזמן קורס הגיור בישראל שהחליטה לעשות, היא מתחילה להבין שהזהות היהודית שלה לא לגמרי מוגדרת וברורה. בואו נתעכב על ניתוח הקטע הזה ביצירה, שממנו אנחנו רואים כעת כמה צילומי סטילס. אישה צעירה נראית יושבת כשהיא לבושה בסמלה קיצית ליד שולחן מכוסה במפה פרחונית. אנחנו שומעים את קולה של האומנית באודיו, והיא מספרת שלקראת טקס הגיור המזורז שנמשך 9 חודשים, היא חשבה בעיקר על הזהות היהודית שלה. כל זאת כשברקע נראות כתוביות מתחלפות, שבהן יש מידע על אודות מספר החגים שהיא חגגה בתקופה הזו, ותאריכים מרכזיים שבהם היא ציינה אירועים שקשורים לזהות היהודית שלה. האומנית מספרת בקטע הזה שהיא נכנסה לשגרה של תפילת שחרית בכל בוקר, עד שיום אחד, בעודה קוראת את שורות התפילה הרגילות, הכתה בה פתאום ההכרה שאחת השורות אולי לא מתאימה לה, שאולי כדאי שהיא לא תגיד אותה. כשהיא קוראת את הפסוק, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני גויה,
היא פתאום מבינה שהאמירה שלא עשני גויה מנסחת בדיוק את המצב הגבולי שבו היא נמצאת. הרי היא עדיין לא יהודייה כהלכה, כי היא עדיין בעיצומו של תהליך הגיור, אבל היא גם לא ממש גויה. בנקודה זו, סגנון היצירה משתנה. מסגנון תיעודי, היצירה נהפכת לסגנון עיצובי, שמאופיין בצילום מטושטש במכוון, כמו ערפל. הדמות הנשית נראית ללא מיקוד, ואותיות הפסוק מהתפילה מופיעות בזו אחר זו במרכז הפריים של התמונה, מרכיבות יחד את המשפט, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם שלא עשני גויה. הקטע מסתיים בהתבהרות התמונה, כשפניה של האישה חוזרות להיות חדות וברורות, בעוד עדשת המצלמה מתמקדת בספר התפילות, ובמיוחד במשפט המסוים הזה, שהוא המקור להתלבטות של האישה שנמצאת באמצע תהליך הגיור. בסוף הקטע אנחנו שומעים אותה אומרת באודיו, אני לא יודעת אם אני צריכה לקרוא או לא צריכה לקרוא את המשפט הזה. בואו נראה את הקטע הזה ביצירה. החלטתי מזמן, עוד אז במולדובה, שנצטרך לעבור את גיור. משך הקורס היה בדיוק כמו התכנית עצמה, זה 9 חודשים, ולא היה לי קשה, את רוב הדברים ידעתי, רק אולי עוד יותר התעמקתי. נכנסתי למין שגרה, כל בוקר בשחרית הייתי אומרת את אותה תפילה. עד שיום אחד הבנתי מה בדיוק אני אומרת. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני גויה. אני קוראת את זה, ואני פשוט לא מבינה, אוקיי, אז אני צריכה להגיד את התפילה הזאת, לא צריכה להגיד את התפילה הזאת. מאז אני מחפשת מילה גוי בכל התפילות. הסרטון מסתיים עם אמירתה של האומנית. קוראים לי יסנה גולדשמיט, אני בת 25, מתוכן 6 שנים אני גרה בישראל, עליתי מקישיניב מולדובה, נולדתי בלנינגרד רוסיה. אני חיה פה לבד. הוריי ואחי נשארו בחול. המצב של גולדשמיט לא מאוד יוצא דופן בקרב מהגרות רבות מברית המועצות לשעבר שחיות בישראל. כשליש מהמהגרים והמהגרות מברית המועצות לשעבר שהגיעו לישראל מאז סוף שנות ה-90 של המאה ה-20 נמצאים באותו סטטוס דתי כמוה. מה זאת אומרת? ישראל שייכת לאחת המדינות המעטות בעולם שבהם מדיניות ההגירה וההליכים לקבלת אזרחות מבוססים על קריטריון אתנו-דתי. זאת להבדיל ממדינות הגירה כמו אוסטרליה, קנדה, ארצות הברית, שבהן הקריטריון הבסיסי לקבלת אזרחות הוא מקום הלידה, אבל יש גם הזדמנות לכל מהגר, בלי הבדל דת, גזע ומגדר, לקבל אזרחות, בכפוף להוכחת נאמנות וקריטריונים נוספים. ישראל פתוחה אם כן לקבלת מהגרים ומהגרות יהודיים, בהתאם לעקרונות מגילת העצמאות ומכוחו של חוק השבות. חוק השבות, שנחקק כחוק יסוד, קובע שליהודים יש זכות טבעית לשוב למולדתם ההיסטורית, ושכל יהודי ובני משפחתו שמהגרים לישראל יקבלו אזרחות מיידית. כדי לקבל אשרת הגירה לישראל, מספיק שהמהגר הפוטנציאלי יצטייד במסמכים שמעידים על שיוכו לדת היהודית. הוא לא צריך להוכיח את הזיקה התרבותית, הרגשית לעם היהודי, או בקיאות במסורת או הדת היהודיות. אז מה הבעיה? הבעיה היא שיש עמדות סותרות, מעין כפילות בעמדת המדינה עצמה לגבי מהגרים ומהגרות שמגיעים לישראל. החוק האזרחי מעניק להם אזרחות מיידית, אבל הממסד הרבני, שיש לו מונופול בישראל על ענייני מעמד אישי כמו נישואים, גירושים, קבורה, לא מעניק הכרה אוטומטית וקלה למהגרים. לעניין הזה יש היבט מגדרי מובהק שמקשה על נשים יותר מאשר לגברים, כמו שהאומנית יסנה גולדשמיט אמרה בעצמה. גברים שהיהדות שלהם מוטלת בספק על ידי הרבנות יכולים להתחתן עם אישה שהיא יהודייה, ואז הילדים שלהם יהיו יהודיים, וככה העתיד של ילדיהם מובטח. אבל כאישה, אני לא יכולה להבטיח את עתיד המעמד של הילדים שלי, כי היהדות נקבעת לפי האם. אם כך, היצירה של יסנה גולדשמיט חושפת אותנו באופן כן ובלתי אמצעי לאחד הקשיים החריפים שאיתם צריכות להתמודד נשים מהגרות מברית המועצות לשעבר שמגיעות לישראל. הקושי נובע משני היבטים. הראשון הוא קושי בירוקרטי שמשפיע על החיים הקונקרטיים, למשל בענייני נישואים והולדה של ילדים. הקושי השני הוא קוגניטיבי ורגשי,
שמשפיע על תחושת השייכות לעם היהודי, ליכולת להרגיש חלק מהקולקטיב הישראלי. בגלל הדרישה לצאת נגד הזהות שלהם, שמורכבת גם מחלק יהודי וגם מחלק לא יהודי, ובמיוחד בגלל הדרישה והלחץ המופעל עליהן לעבור גיור, רבות מהמהגרות דוברות הרוסית שחיות בישראל מרגישות פגועות ומנוכרות. וזאת אף על פי שהן אזרחיות מלאות במדינה. הן מתגייסות לצבא, הן שרות את המנון המדינה, מזדהות עם ערכי המדינה ומבקשות להשתלב בקולקטיב שחי בישראל. אם נחזור להתמקד כעת ברגע המרכזי ביצירה של גולדשמידט, ביצוע ברכת השחרית, שבה יש דרישה במפגיע לבטא את המילים ברוך שלא עשני גויה, הברכה הזאת מבחינתן היא בכלל לא ברכה.